שלום, שלום, לי קוראים אלישבע ואני מנהלת מרכז מבקרים בצפת שנותן במה באמת לכל הנושא הזה של מקווה, סיורים וסדנאות. ואני הגעתי לכאן פה בירושלים והיה פה מופע, חבל על הזמן, מקצועי ברמה, נוגעת ללב, פשוט פותחת את הלב למצווה הזאת בצורה מהממת. אני רוצה להגיד שהמצווה הזאת זה לא רק לדתיות או למי שככה נראית כמוני עם כיסוי ראש וכזה, המצווה הזאת נוגעת לכולם. לכל אחד יש את הסיפור שלה, ומה שהמופע הזה הצליח לעשות זה לגעת ללב ולעומק של מה שבאמת קורה. וזו הזמנה לכל אחת מאיתנו לצאת ולראות את המופע הזאת, כי זה פשוט חובה. לפגוש את המצווה הזאת מכל מיני גוונים ופנים, להשיל את החציצות, את מה שחוסם בינינו לבין עצמנו, וממיצה וחום לצאת ולראות את זה. פשוט וואו, ממש, לא לוותר על זה, מדהים. בשורה גדולה לעולם. מה? אבל זה היה מדהים. שמעתי אתכם באנגלית, הכנסתם את כל קטעי המלחמה, מרגש עד למעמקי הנפש.